שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. פלופ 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 פלופ. סוינטלי. היום יש לי סיפור אמיתי שקרה באמת. סיפור על קופאית יפהפייה בסופר. עכשיו, ממש עכשיו הייתי בסופר. אני פיזית יצאתי מהבית, הלכתי, נכנסתי לסופר וקניתי מוצרים. כשבאתי לשלם על המוצרים היה קופה ויש שם קופאית. והקופאית הייתה ממש יפה, יפהפייה אפילו יש לומר. יפהפייה ביפותי, יפה ומרעיבה ביופיה. בחורה צעירה ממש יפה. עכשיו, לפני היה גבר מבוגר ששילם שם על... הוא קנה לחם והוא פטפט איתה שיחת חולין עם הבחורה היפהפייה הזאת. עכשיו, הוא יכול להיות סבא שלה בגיל, אבל זה לא מנע ממנו לפטפט עם הקופאית הצעירה הזאת, והוא שאל אותה לשמה, והוא שאל אותה לגילה, 18, והתחיל לדבר איתה על הצבא, למה היא תתגייס, ואם יש לה חתן כבר, ובלבל את השכל. ואני עומד ומחכה שהוא יסיים, כי אני אחריו בתור. והקופאית היפהפייה הזאת, חשבתי לעצמי, בטח כל גבר שבא לקנות מוצרים, בטח הוא מתחיל לדבר איתה, ומתחיל לשאול אותה שאלות, ואיך קוראים לך, ובת כמה את, כל הזמן מדבר איתה וזה. והקופאית תכלס מסכנה. מה היא השמה שהיא יפה? היא לא יפה בכוונה, זה ככה יצא לה. הקופאית הזאת בגלל יופיה רב, מטרידים אותה בעבודה כל הזמן. אז אני כמובן לא התרעתי אותה, אבל חיכיתי בסבלנות עד שהזקן הזה יסיים, ואז שהוא הלך, שמתי את המוצרים והיא העבירה וביקשתי שקית. בתקופה האחרונה שקית עולה 10 אגורות. פעם כשאני הייתי יותר צעיר, אז שקית הייתה חינם. אבל עכשיו שקית עולה 10 אגורות. ואז היא אמרה שקניתי סך הכל שתי בקבוקי פפסי מקס. קניתי שתי בקבוקי פפסי מקס וזה עולה 14 שקל ו-10 אגורות. 14 שקל הבקבוקים ו-10 אגורות השקית. ואז נתתי לה שטר של 20 ועוד 10 אגורות. במטרה שהיא תחזיר לי 6 שקלים בלי 10 אגורות. הבאתי לה את 10 אגורות כדי לעגל את זה, כאילו לשלם במדויק. שילמתי לה במדויק. עכשיו הקופאית היפהפייה בטעות הביאה לי עודף, כאילו נתתי לה 20 שקל בלבד, בלי 10 אגורות, והביאה לי עודף עם מלא 10 אגורות. אבל בגלל שהיא קופאית יפהפייה לא רציתי להעיר לה, אז קיבלתי את העשרות אגורות האלה, גם קיבלתי מלא עשרות אגורות ביד שלא הייתי מעוניין בהן, כי הן סתם תופסות מקום בארנק, וגם שילמתי בעצם 10 אגורות יותר ממה שהייתי צריך, אבל לא אמרתי כלום, סתמתי את פי והמשכתי הלאה. אז זה שבא אחריי גם התחיל כמובן לדבר איתה, לשאול אותה איך קוראים לה, ובת כמה היא, אז עכשיו אני אומר לעצמי, הקופאית הזאת היא יפה מדי בשביל התפקיד. היופי הרב שלה, היופי החיצוני, היא פשוט יפה בפנים, יש לה פנים יפות, היא כמו דוגמנית. היופי הזה מסיח את דעתם של הקונים, גורם להם לדבר איתה. אפילו אם הם לא באים ומטרידים אותה מינית או משהו, פשוט הם רוצים לפטפט איתה, אז גם כל אחד, כל גבר שעובר שם בקניות, מתחיל לדבר איתה כמה דקות, וזה עושה תור שם ארוך בקופה.
צריך בקופה לתקתק, יאללה, צריך קופאית, קופאית טובה, היא צריכה להיות מכוערת. קופאית טובה, מכוערת, שמתקתקים ועוברים לקוח לקוח ככה, פוק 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 פוק. וזהו, לא צריך להתחיל לפטפט, זה לא פה, זה לא טינדר כאן, זה סופר. זה לא פה אפליקציית היכרויות. זה לא אתר היכרויות באינטרנט, זה לא פה פגישת פנויים פנויות. פה עושים קניות, צריך לתקתק מהר, לעבור, לסיים את הקניות מהר, שיהיה הלקוח הבא יבוא במהירות וגם הוא יסיים מהר, וככה תנועה של לקוחות צריכה לזרום שם, לא להתחיל לפטפט עם הקופאית. הקופאית הזאת מסכנה, היא לא מתאימה לתפקיד בגלל שהיא יפה מדי. כל הגברים שבלבלו לה את השכל גרמו לה להתבלבל, והיא גם שכחה להביא לי שקית. היא גם שכחה להביא לי שקית. הייתי צריך לבקש את השקית. וגם שילמתי 10 אגורות יותר, וגם הביאה לי מלא עשרות אגורות בעודף, שלא הייתי צריך את זה בכלל. בכלל לא הייתי צריך את עשרות אגורות. אני הבאתי לה 20 שקל ו-10 אגורות, וזה עולה 14 ו-10 אגורות, היא צריכה להחזיר לי 6. אז החזירה לי 5.90, נראה לי, עם מלא עשרות אגורות. 90 אגורות קיבלתי. חשבתי שאני בא להיפטר מ-10 אגורות אחד, בסוף יצא שקיבלתי 9 אגורות נוספות. עכשיו הארנק שלי נפוח. טוב, לפחות יש לי קולה. וכמובן, יש לי לפחות סיפור אמיתי לספר לכם, צופים יקרים ביוטיוב שלי. הנה סיפור מהחיים, סוף סוף משהו מעניין קורה פה, במקום כל מיני שטויות שאני עושה באינטרנט. הנה סיפור אמיתי שקרה באמת לפני כמה דקות. קיבלתם סיפור אמיתי מהחיים על קופאית יפהפייה, שהיא לפי דעתי, נכון, יש אובר קוואליפייד, יעני, אתה טוב מדי בשביל העבודה הזאת? היא יפה מדי בשביל העבודה הזאת, שתהיה לעבוד בדוגמנות. היא לא יכולה לעבוד בעבודה כזאת של שירות לקוחות, כי כל לקוח פה רואה את היופי הרב שלה ומתחיל... מתחיל, לא יודע, בפרפרים יוצא לו לבבות כאלה, הוא מתחיל, או שהוא מתחיל איתה, או שהוא סתם נחמד אליה, ואפילו סקנים, הוא אולי ישדך לה את הנכד, לא יודע מה, או שהוא בעצמו איזה סוטה, לא יודע, כל הזמן מדברים איתה מסכנה, היא צריכה לעבוד במשהו אחר. טוב, לסיכום, איזה כיף שיש לי עכשיו פפסי מקס, אני יכול לשתות. באמת דיברתי הרבה בסרטון הזה, ואני חייב לשתות, אני אשתה עכשיו פפסי מקס. להתראות ותודה שצפיתם. נתראה בסרטון הבא.